עכשיו להרצאה של מיטל נדלר. מיטל נדלר מרכזת באוניברסיטה הפתוחה את הקורסים בתחום השירה, תמורות בשירה העברית בין תשח לתשכ ושירתו המוקדמת של חיים נחמן ביאליק. השנה היא גם ריכזה את הקורס התחלות, עמוס עוז וא' ב' יהושע. בימים אלה היא מסיימת את לימודי התואר השני בחוג לספרות באוניברסיטת תל אביב, וממשיכה ללימודי דוקטורט בספרות עברית. מיטל נדלר גם כותבת שירים, שיריה ראו אור בכתבי עת ובמוספי תרבות שונים. היא זוכת פרס שר התרבות, החינוך והספורט למשוררים בתחילת דרכם לשנת 2008, וזוכת תחרות שירה על הדרך 2006 מטעם עיריית תל אביב. כותרת הרצאתה של מיטל נדלר, מה יועיל נפנוף בדגל אדום לקדם פני סכנה? מקום ואי מקום בספרות שנות ה-60. אני אדבר היום על סיפורו המוקדם של א' ב' יהושע, מסע ערב של יתיר, שראה אור בשנת 59, ועל שירים של יהודה עמיחי שראו אור באותה תקופה. אבל לפני כן כדאי להגיד שלהרצאה הזאת היה בעצם שם קודם, קראו לה שוטרים וגנבים, ואחר כך עוד פגשתי שוב בשורה של עמיחי, שוטרים וגנבים בניאוש ותקווה, וחשבתי שלמעשה שתי הכותרות האלו יכולות לחבור אחת לשנייה ולהזין זו את זו. הכותרת הרשמית שכאן, מה יועיל נפנוף בדגל אדום לקדם פני סכנה, והשנייה כהמשך שוטרים וגנבים בניאוש ותקווה, ואני אסביר. א' ב' יהושע ויהודה עמיחי חולקים דור ספרותי שיצא כנגד דור תש"ח וספרותו האידיאולוגית. אבל למעשה נראה שאין ביניהם הרבה במשותף. האחד סופר שנולד בארץ ב-36, השני משורר שנולד ב-1924 בגרמניה, עלה בצעירותו לישראל, נלחם במלחמת העולם השנייה ובמלחמת 48. האחד מתאר בסיפוריו הראשונים מציאות דמיונית וסוריאליסטית שמנותקת ממציאות חברתית לוקלית, מסע ערב של יתיר, גאות הים. השני מתאר מקומות קונקרטיים שעבר ממשיך לרדוף אותם. מפקדת האום בבית הנציב בירושלים, גשם בשדה קרב לזכר דיקי בימין משה בירושלים שמחוץ לחומות. ובכל זאת ישנו נושא מרכזי משותף לשני היצורים האלה באותה תקופה. ההתמודדות עם החוק והיחסים שנרקמים בין החוק לבין האנשים ומרחבי המחיה שלהם. שני היוצרים האלה מסמנים ביצירתם את ההתמודדות עם ריקותו של החוק או עוצמתו. עם היכולת לשבש את החוק או שהחוק ישבש אותך. עם האפשרות למשטר את החוק או להיות ממושטר, לגנוב את החוק או לברוח מפניו. האחד גיבוריו גרוטסקים ומונעים לאורך הסיפור על ידי להט מעוות להרס החוק ולקטסטרופה. השני מבקש בשיריו מפלט והגנה מפני אלימותו של החוק, מהרס אפשרי שהחוק יביא עמו ומקטסטרופה. א' ב' יהושע ויהודה עמיחי, כל אחד בדרכו, ממקמים את היצירות המוקדמות שלהם במרחבים שמאותתים לסכנה, ובתוך המרחבים האלה נעים הגיבורים משני צידי החוק ובעיקר על קווי התפר, באמצע. מסע הערב של יתיר הוא מסע של רכבת האקספרס שחולפת מדי ערב בכפר. בהמשך אנחנו מגלים שזהו סיפור מסעם של תושבי כפר יתיר, שמבקשים באמצעות חבלה בפסי הרכבת והורדתה לתהום, להחזיר לעצמם את תחושת העצמי שעבדה להם ואת הקשר שלהם עם העולם. כפר יתיר מבודד, שכוח, נידח. ראשונה הכפר הקימו תחנת דרכים בשאיפה ליצור חיים חדשים במקום. מסילת ברזל שתאפשר ניידות של אנשים ותחבר בין המקום למקומות אחרים. בפועל זה לא קורה. התוכנית השתבשה ולפתע נתברר שיתיר רחוקה מרחק מבהיל מכל מקום יישוב אחר. וקשריה היחידים ברשת דרכי הערים סבוכים ומתאים ותחנת הרכבת שנשאה את היפה בתקוות הפכה תחנת הרים קטנה וחסרת חשיבות. הכפר אם כן הפך לנקודה שקופה על המפה. במסלול הרכבת שמוביל מאנשהו לאנשהו, הכפר הזה הוא דרך מעבר, מקום שהוא לא מקום, פוסחים על פניו. יתיר הוא לא רק לא מקום מבחינת הניתוק שלו ממקומות אחרים, בידודו, דחיקתו לשוליים על ידי הסדר החברתי והתרבותי. יתיר הוא לא מקום גם בתודעת האנשים המתגוררים בו. הארגון הגיאוגרפי של הכפר, המבנה, הצורה, התוכנית המתאר שלו, משפיעים על הגיאוגרפיה החברתית ומחלחלים לתוך כינון הסובייקטיביות. הם משליחים על האופן שבו תושבי כפר יתיר רואים את עצמם ואת האחרים. המרחב ההררי, רכסי הערים האיתנים, הוודיות והסלעים, ובתוכם הכפר הזה, בצלע אחד הערים המסולאים שנטועים כולם אל תהומות הגיא. ואם אנחנו נרצה לעשות זום אין, הרי שגם בתוך הכפר הזה די צחיח.
בר הכפר למרגלות ההר הגדול, הגשר הרחב על הגיא, תחנת הרכבת ששולטת על תנועת המסופים של היגוי הפסים, חלונות הבתים שפונים אל המסילה והרעש העצום והרעד שמתלווים למראה כשהרכבת עוברת. כל אלה מבנים את צורת המחיה ומרחב המחיה ונקשרים לחיי היומיום של התושבים. בה בעת הם גם משפיעים מבחוץ פנימה על קליטתם והפנמתם של כללים וציפיות חברתיות ותרבותיות רחבות יותר. אם הזרימה האנושית ממקום למקום, במכוניות, במטוסים או במקרה שלנו ברכבות, מעצבת את המקום, מגדירה קשרים חברתיים, לאומיים, אזורים וגלובליים, ומשליחה בכך על האופן שבו אנשים חווים את המרחב, חוצים אותו ומארגנים אותו, או לחילופין אם נשתמש בלשונו של דסרטו, הופכים את המרחב למשפטים ולמסעות ציפוריים, הרי שתושבי כפר יתיר נמצאים מחוץ לכל זה. הם שכוחים ונידחים, ללא נתיבים, מרחבים חיצוניים, ובמילים פשוטות, ללא נרטיב שמקשר אותם לעולם. המקום הקטן והמבודד שבו הם חיים מנותק מן המקום הגדול. ולמעשה תושבי כפר יתיר לכודים בתוך מטריצה מרחבית צרה, מעין קונטיינר סגור כזה שבו הם מצייתים לחוק שמוכתב להם ובה בעת מתעלם קיומם. התושבים מתחזיקים את הרכבת כל יום, הם דואגים לתנועה תקינה שלה, אבל הרכבת לא עוצרת ביתיר. מנהיגי החברה סירבו בתוקף דרך ארוכה ומייגעת עושה רכבת האקספרס ושעתה דוחקת מכדי שתעצר ליד כפר הרים לא חשוב זה. אל תבנית מרובעת וארוכה זו, הנושאת חיים מופלאים לא ישלחו אנשי כפר את ידיהם הכבדות. מהירה תחלוף על פניהם, תחלוף בלבד, תחלוף מדי ערב. כישות גיאוגרפית וקרטוגרפית, הכפר הוא בלתי רלוונטי להנהלת הרכבת ולנושא. אחת ליום הכפר נפתח לעולם. רכבת האקספרס חולפת ב-6:27, תושבי הכפר נערכים להביט בקשר היחידי שיש להם עם העולם. מדי פעם מבטים נפגשים. זר מביט בזר, שניהם בקו ליניארי. מבטם של זרים ברכבת ומבטם של תושבי כפר יתיר. מעיניהם של נושא הרכבת, כפר יתיר הוא לא יותר מרעש ויזואלי. תמונה מופשטת שנעה מחלון הרכבת. מעיניהם של תושבי הכפר, הרכבת, שלרוב היא ביטוי לצמצום מרחקים בין מקומות, הופכת עדות לעזבונם. זהו אם כן מסע הערב בסין של תושבי כפר יתיר. יש מידה גדולה של אכזריות בציות לחוק שמתעלם ממך. מנהל התחנה הזקן רדיטי מחליף כל יום את המסותים של היגוי הפסים, והוא מאפשר למעבר תקין של הרכבת. המספר מנופף בדגל הירוק והרכבת חולפת בסוף פתאומי ומעציב של שאיפה חנוכה. כפר יתיר בחיי היומיום האפורים שלו בנוי על מערכת של חוקים ונורמות מוגדרים וברורים. לוחות רכבות מסודרים, תנועה מאורגנת, קשרים בין שליטים ונשלטים. ישנה הנהלת הרכבת והממונה מטעמה, המפקח הכללי, אדון קנאות, מנהל התחנה ארדיטי, המזכיר הפעיל ברדון, מועצת הכפר, חברי המועצה, הכל נתון למשטור ופיקוח ומוכתב על ידי חוקים. אבל כמו המקום הגדול, כך גם החוק הגדול, סגור בפני תושבי הכפר. בדומה לסיפורו של קפקא לפני החוק, שם יושב האיש הכפרי בשער החוק ומציית עד שיירית חייו לרעיון של שלטון החוק, כך גם כפר יתיר מצוי בדיאלוג מתמשך עם החוק. אולי החוק חייב להיות פתוח לפני כל אחד ובכל עת, כלומר חוק השוויון וצדק אוניברסליסטים, אבל בינתיים לחוק יש פנים אחרות, קצת אתריות ובעיקר דקעניות. מתוך הסבל שבציות לחוק והביטול העצמי שהוא מביא עמו, נולד הרצון לעוצמה. התשוקה לשבש את החוק, להתנגד לו ולשלוט בו על ידי הסטת הרכבת מהפסים. זיווה, זו שבגרה מול מרוצת הרכבת, זו שאי שקט יוקד מחלחל בה ומבעיר את עיניה לבקש פתרונים, מצביעה על הדגל האדום שנותר מקופל כל השנים ושואלת, מה יועיל נפנוף בדגל אדום לקדם פני סכנה, אם הרכבת מהירה כל כך ואין יכולת לעצור בה אי פעם? מכאן חלה תפנית, והדברים עוברים להתנהל במצב של היעדר חוק. א' ב' יהושע יוצר עולם שבו החוק עבד והסמכות התעררה. בכפר יתיר החוק אינו ברור יותר, משום שאלו שאמורים להיות נציגי החוק הופכים למשטפים של תוכנית ההרס. שבירת החוק פועלת באופן הדרגתי. זיווה גוררת את המספר שמאוהב בה אל מזכיר הכפר ברטון, וכאן היו הדברים אמורים להיעצר. אלא שמזכיר הכפר דווקא מתלהב מהרעיון, ובמקום לאכוף את החוק, הוא מסייע לקידומו אצל סמכות מסדר גבוה יותר, מנהל התחנה ארדיטי. המספר מחלק את דמותו של ארדיטי לסינקדוחות, חלקים חלקים של זקנה. גבו כפוף, רגליו הלבנות נראות בעירומן,
עיניו אדומות ודומות מקושרות בשינה, ידיו רועדות. ארדיטי מגלם את התשוקה לחוק, הוא נציגו, נאמנו ומפעילו, והוא מתואר בכל זקנתו המכבידה, כמי שכבר אינו נחוץ, ממש כמו החוק. ארדיטי נסער, אבל זיו הקורנת. היא אחוזה בחבלי קסם, זורה וענוגה. פניו של ברדון מתמלאים נהרה. הם נרגשים למחשבה על אסון. המסותים לא יוחלפו, והרכבת המהירה תידרדר על נוסע עד שתתנפץ למדרון. וולטר בנימין כותב, האופי ההרסני הוא צעיר ועליז, שכן ההריסה מצירה לפי שהיא מסלקת מן הדרך את עקבות גילנו שלנו. היא מביאה לידי עליזות מפני שמשמעותו של כל סילוק היא לגבי המארס צמצום גמור ואף הכירה מן השורש של מצבו הוא. עד כמה העולם נעשה פשוט אם הוא נבחן לפי מידת היותו ראוי להריסה. לנגב עיניו של האופי ההרסני לא מרחפת שום תמונה. צרכיו מועטים והפחות שבהם הוא זה. לדעת מה בא במקום מה שנהרס. תחילה לפחות לרגע אחד, החלל הריק, המקום שבו עמד הדבר, שבו חי הקורבן. כבר יימצא מי שיזדקק לו. האופי הרסני אינו מעוניין כלל להיות מובן. היות מובן שלא כהלכה, אינו מזיק לו. עד רבה, הוא גורם לכך בכוונה, כמו אותם מוסדות מדינה הרסניים. בעיני האופי הרסני, שום דבר אינו מתמיד, אבל דווקא משום כך רואה הוא דרכים בכל מקום. במקום שבו נתקלים אחרים בחומות או בערים, גם שם הוא מוצא דרך. אבל מפני שהוא מוצא דרך בכל מקום, הוא נאלץ בכל מקום גם לפנות מן הדרך. את מה שקיים הוא הופך להריסות, לא למען ההריסות, אלא למען הדרך שנמשך את דרכן. האופי הרסני מתפתח במסע הערב של יתיר עם העלייה במדרג שבירת החוק, שכעת נע מהמרכז אל השוליים ולא רק מהשוליים אל המרכז. ארדיטי עוזר אומץ ומבקש לאכוף את החוק. הוא מוסר וידוי נרגש למפקח הכללי, אדון קנאות, וכאן ודאי שהדברים היו אמורים להיעצר. אלא שהחוק מתחסל כאן באופן סופי. אדון קנאות הוא הסמכות העליונה בסיפור הזה. הוא ההתגשמות הקרובה ביותר לחוק, והוא גם נוהג כך. הוא ידוע בקפדנותו, בעיניו החודרות, וכמודע למעמדו בצד החוק, הוא מתייחס ביוהרה למנהל התחנה ארדיטי. אבל מסתבר שגם הוא חושב שהרעיון גדול, ומעניין לראות כיצד יהושע מעצב את דמותו של אדון קנאות כישות טרנסצנדנטית. קנאות מופיע out of nowhere, בקרונית אדומה. הוא מתואר כמי שאנשים רואים בו כל יכול. הוא אינו מתגלה הרבה לבני אדם, אבל הוא רודה בהם ביד חזקה. בשעת הצורך הוא מלא חרון, ומידותיו מידות צדק הן. אז כנציג הבלתי מעורר של החוק, וכמי שהקדיש את חייו לחוק, המפקח קנאות מסביר למנהל התחנה ארדיטי מדוע תפיסתו את החוק שגויה. יהושע שהושפע הרבה מאוד מקפקא, שם בפיו של האדון קנאות הסבר קפקאי מאוד, ואני מצטטת. הוא חימה עלתה על דעתו להזכיר את החובה. האם אינו רואה שכבר הפכה ליגיעה רבה, ואפילו שהוא מסור ונאמן, עשוי הוא למצוא את עצמו באחד הימים הזקים, גוסס ליד פתח התחנה ואין איש עמו, אין איש. ורכבת מהירה זו תחלוף לה לפני עיניו הכבויות, ולא תחון אותו אפילו במבט אחד של רחמים. ההשתוקקות אל החוק, אם כן, מתוארת כהסכמה למחיקה ולעזובה. החוק לעולם לא יתה לך חסד. ואילו הכרה בידיעה שהחוק לא ישתנה, מביאה למצב קיצוני של הרס. עכשיו, זה מצב שעשוי לכונן סדר חדש, שאולי ישנה את תושבי הכפר וישקם את הזהות שלהם. פנים יפגשו בפנים. אחריות לאחר תתגלה מתוך עיניים מבקשות עזרה. חובות אנושיות יתמלו בקהילה מדומיינת שתיווצר. כפר יתיר יהפוך מלא מקום למקום. גנבת החוק ושיבושו תומנת בחובה את האפשרות של תושבי כפר יתיר לחבר את הנתק שנוצר בין המקום הקטן למקום הגדול. זה חיבור שיאפשר להם לספר את הנרטיב החסר שלהם, לא כמי שפסחו עליו, אלא בקשרים רחבים יותר, כחלק מחברה וקהילה שמצויה בקשרי אחריות עם העולם, כמי שנכלל בחוק והחוק מכיל אותו ומיטיב עמו, כפי שמסביר ברדון למנהל התחנה ארדיטי, ומה רבה תהיה האחריות אשר ניקח על עצמנו להציל מן המהפכה. אבל התוכנית הזאת מתבצעת מתוך אדישות לפגיעה בנושא הרכבת, והסבל שיגרם הוא לא יותר מתוצר לוואי של התוכנית. יתרה מכך, את המספר כלל לא מטרידה הפגיעה בנושאים, וככלל בעצם התוכנית הזאת לא ממש מעניינת אותו. המפגש עם ההרס, עם אימת המוות, היא שמזינה את שוקתו לזיווה, והיא שמאפשרת את מימוש האהבה. על ידי שיתוף פעולה עם התוכנית ההרסנית, הוא פודה את חובו ועושה אהבה עם זיווה כשברקע מאות ההרוגים. אז הסיפור של א' ב' יהושע מסתיים כשאהבה הושגה במחיר הרס, תוך שיבוש החוק והישארות במקום הקטן,
וללא שינוי של ממש אצל תושבי כפר יתיר מלבד האסון שהתרחש שם. שלושה מאפיינים תמטיים שמופיעים לאורך מסע הערב של יתיר ובמידה כזו או אחרת גם בסיפורים אחרים של יהושע, נוכחים גם בשירי יהודה עמיחי מאותה תקופה רק בהיפוך תפקידים. שלטון החוק והיעדר חוק, הנתק בין המקום הקטן למקום הגדול, ואהבה שנקשרת לחוק ומתהווה ביחס אליו. מבחינה פואטית, עמיחי שייך לחבורת לקראת. הוא רוצה לדבר בקולו של היחיד, לא מתוך פוזיציה של חייל או מפקד, איש הצבא והמדינה, ובוודאי לא בלשון יחיד רבים, אלא בקול אזרחי פרטי. אבל בשירים שלו שווה וחוזרת חוויית היסוד של המלחמה, ובעקבותיה מגננה חזקה של מי שמכיר מקרוב את מכונת המלחמה המדינית. עבור עמיחי, למוד הקרבות וההרג, אי יציבותו של החוק הוא שמאיים. הצורך של הריבון לייצר מצבים קיצוניים ואלימים, ההרס האפשרי שהחוק יביא עמו, והשלכות הפטליות של האופי הרסני של החוק על היחיד, פוקדים את כל שיריו. אבל בניגוד לסיפור המוקדם של יהושע, בשירי עמיחי אנחנו לא נמצא תשוקה להרס החוק. הסובייקט העמיחי הוא לא סובייקט מורד. הוא אמנם בא בחשבון עם האלוהים או עם היעדר האלוהים בעולם, אבל לאורך השירים ישנה מצד אחת השלמה עם החוק, הסדרים מדיניים, לאומיים וחברתיים, אבל גם מצד שני מתוך תפיסה רחבה של זמן והיסטוריה והכרה באופי הרסני של החוק, הוא נכון להכיר בכך שבכל עת הכל עלול להתנהל שלא קשורה. ההכרה בעולם של דין ללא סדר, שבו סדרי חוק יכולים להשתנות ולשבש את החיים הפרטיים ביותר, מביאה את עמיחי להסתגר במקום הקטן כמו קונטיינר, מפחד להשלכות שיש לפעולות כאלו עליו ועל האנשים שהוא אוהב. דן מרון כינה זאת המחליות של עמיחי מלשון מחל. אדם שמרגיש שעליו לשמור על עצמו, לאגור, להתכנס. ואכן הסובייקט העמיחי מתגונן תמידית ממה שנראה בשיריו כריזומטיות ההרסנית של החוק שמתפרס ושולח זרועות לכל עבר. הוא נע באופן מחושב בין סגירות לפתיחות, ובעיקר מחפש מרחבי מפלט, אזורי הסוואה שבהם הוא יוכל לסגת מהעולם ולהתחבא ממנו. כך הוא כותב בשיר, מה למדתי במלחמות, ואני מצטטת. מה למדתי במלחמות? ליצות בקצב ענפת ידיים ורגליים, כמו משאבות ששואבות מבור ריק. ליצות בסך ולהיות לבד בתווך. להתחפר בקריות ובכסתות ובגוף האישה האהובה, וליצוק אימא בלי שהיא שומעת, וליצוק אלוהים בלי להאמין בו, ואפילו אילו הייתי מאמין בו, לא הייתי מספר לו על המלחמה כמו שלא מספרים לילד על זוועות המבוגרים. מה עוד למדתי? למדתי לשמור על דרך נסיגה. בניחר אני סוחר חדר במלון שליד שדה התעופה או תחנת רכבת. ואפילו באולמי שמחה וססון לראות תמיד את הדלת הקטנה שכתוב מעליה יציאה באותיות אדומות. גם קרב מתחיל כמו תופים קצביים לריקוד וסופו נסיגה עם שחר. אהבה אסורה וקרב, שניהם לפעמים נגמרים כך. אך מעל הכל למדתי חוכמת ההסוואה. שלא אבלות, שלא יכירו אותי, שלא יבחינו ביני ובין מה שסביב לי. אפילו ביני ובין אהבתי, שיחשבו שאני שיח או כבש, שאני עץ, שאני צל של עץ, שאני ספק, צל של ספק, שאני גדר חיה, אבן מתה, בית, פינת בית. אז השיעורים שעמיחי לומד מהמלחמה הם דרכי נסיגה מהמרחב הלאומי אל מרחבים פרטיים, מקומות שיהיו בטוחים דיים ויגנו על הסובייקט מפני החוץ המאיים. אבל המקומות האלה תמיד עומדים בסכנה של טשטוש גבולות בין החוץ והפנים. בית לקראת לילה אצל עמיחי הוא בית שבתוכו ישנה הזזה מתמדת של רעיתים בדירה הצרה, מקום ישיבה נהפך למשכב. כדי להקים בית צריך שם קודם כל להבין מה קורה בחוץ ולהערך לכך מבפנים. ובחלונות מונפים סדינים לבנים, כניעה ללילה בטרם קרב. גם כאן, באופן קפקאי משהו, הבית אף פעם לא מגיע ליהודו. אף פעם לא נשלם כמקום בטוח וסגור, צריך לבנות אותו שוב ושוב, בתודעה, בשירים, לביית את הבית מתוך הטלת ספק ביציבותו הארכיטקטונית. הבית שעלול להיפרץ בכל רגע מהווה פעמים רבות מטאפורה לתלישות של האני. כמו קיר פנימי של בית שנעשה חיצוני אחר מלחמות והרס, כך מצאתי את עצמי פתאום ומוקדם מדי בחיי, כמעט שכחתי מהו להיות בפנים. גם כשהסובייקט כבר בפנים הבית, הוא מצוי במצב של נדודים, על הסף בין פנים לחוץ, עומד ליד החלון, שם הוא מוכרח לראות את העוול בין קוצים ואת השריפות בגבעה וכיצד אנשים שיצאו שלמים מוחזרים בערב כמטבעות עודף לביתם.
אז המקום שנבנה הוא תמיד זמני, אדם ליד החלון מרים ידיו, הוא לא ייסע שוב, הוא ייסע, הוא לא ייסע. עזור לו לקפל את חפציו, תאריכים רודפים אותו. מה הוא רוצה? ראה איך מחשבות שוטות סביבו כאוניות, למצוא מקום מועד ונוח לנחיתת תמיד. הכמיהה לבנות עולם מוגן מתממשת בזוגיות עם האהובה. כאן האהבה היא מרכז של כוח ביטחון. בניגוד לסיפור של יהושע, היא לא מתאפשרת מתוך ההרס, אלא היא מפלט מהרס אפשרי. אנו מוכרחים למצוא מנוחה נכונה ושמורה אחד בשני, עמוק בתוך כוחים מוגנים כבבות עיניים, הוא אומר לאהובתו. אבל גם הקשר עם האהובה, שמתואר כהתבצרות ואהבה, נבנה תמיד ביחס אל החוץ. הוא תמיד מאוים מחדירה של מדינת הלאום אל חיי הפרט. בואי נרדם עכשיו, רחוק מצורך האנשים לבנות להם מגדלים. החלון מרובע, מיטה כמעט מרובעת. האם סגרת את הדלת במפתח? ואיך הווילון? אולי אשים ידי לך על הדופק. האחרים יצאו הרחק, לכבוש. האחרים תמיד מרחיבים את האופק, ושלנו צער מן היד עד הראש. אנחנו תמיד צריכים לעמוד על המקח, ובעד לילה שקט כזה לבקש רבבה. העמידה על המקח היא שמירה חוזרת ונשנית על המרחב הפרטי ביותר, על הגוף. השיעור שהסובייקט העמיחי מעיד על עצמו שלמד, סלש לימדו אותו במלחמות, מתחיל במשטור של הגוף על ידי מוסדות המדינה, ליצות בקצב ענפת ידיים ורגליים כמו משאבות ששואבות מבור ריק. זה שיעור שמאיים להתגנב אל תוך האהבה ולהתגלם במרחב הפרטי האינטימי. גם כשהאהבה ממומשת, תמיד יש סיכוי שהגוף יהפוך למושא של כוח פוליטי. עמיחי מציג אם כן מצבי חירום פואטיים שבהם מתוך רצון להגן על האזרחים כביכול, הוא ואהובתו יהפכו לקורבנות של שליטה ופיקוח שיגיעו עד לגוף עצמו, עד להתערבות בחוויות האינטימיות ביותר, ואני מצטטת. ואיך הם ינצלו את אהבתנו? איך יעתיקו את קו ירחייך ואת קו זרועי על מפותיהם לסמן גבולות בין ארצות שלא ידענו על קיומן? איך צבע עינייך וצבע עיניי יהיו יחדיו בדגלי אומות חדשות בעתיד העולם? ובמילים שאמרנו זה לזה בלילות, תשתמשו במסמכים סודיים ומגילות עצמאות וחוזי כניעה וניצחון. איך הם ינצלו אותנו? מתנוחות האהבה שלנו ימציאו מכונות חדישות ומתוחכמות של המאה הבאה. ומתנועות האהבה שלנו מישהו אולי יתכנן פעולה צבאית גדולה, חיבוק ולפיתה, אחיזה, מלקחיים, מסלולי טילים. וממנוחות האהבה שלנו יעשו חישובי קץ וחזונות אחרית ימים, טובה ורגועה, בדממת נצח ואהבת עולם. בדומה לבית שמאוים תמידית על ידי שלטון החוק שיחדור לתוכו ויפרק אותו, כך גם הגוף בגילומיו הפרטיים ביותר, הגוף המיני, ינוצל באופן דקני. השורה שחותמת כאן מציעה אולי פתח לאהבת עולם, אבל הפחד שהארגון המדיני והצבאי ישתלט על כל מרחב אפשרי, יתצפת על הפעולות האינטימיות ביותר, ויעתיק את קו היריחיים, קו הזרוע, תנוחות ותנועות אהבה למשטר של יעילות טכנית מופרזת, היא הטרור הגופני והרוחני של מדינת החוק שמבהילה את עמיחי וממנה הוא מחפש דרך נסיגה. במבט לאחור יהושע מיקם את מסע הערב של יתיר בקונטקסט לוקלי יותר, פחות דמיוני ומנותק מן המרחב שבו הוא מתרחש. כך הוא כותב. הכתיבה שלי התחילה כאשר המציאות הישראלית הייתה מגובשת. זהותה ברורה, ארץ עם גבולות ברורים לגמרי, עם תחושה של ביטחון. והחוץ שאנחנו משכנו היה חוץ שיצא מאגנון ומקפקא. בניגוד לדור שקדם לנו שהיה כולו בתוך חוויית הקולקטיביזם של הקמת המדינה, של לאומיות חזקה, אצלנו המדינה כבר הייתה וכלפיה הרגשנו ביטחון כזה שיכולנו להפליג גם למשהו סוריאליסטי ומופשט הרבה יותר. חסרו לנו בכתיבה הקודמת האלמנטים הדמיוניים הסוריאליסטיים וגם ברמה מסוימת האנטי-לאומיים, החברתיים. התחושה שהייתה שהנה אנחנו נכנסים לנורמליות, לשקט, שאנחנו נמצאים בביטחון וכיוון שהיהודים חיים ובונים את זהותם על קונפליקט ועל אסון ובעייתיות ועימותים עם העולם, מצב כל כך שקט וכל כך שלב עשוי מיד לערער את הזהות שלהם. ולכן הם צריכים מיד בחזרה לבקש מצבים דרמטיים, אסוניים, כדי להרגיש את עצמם טוב יותר, כדי להזין את הזהות. מוכר. גם יהושע וגם עמיחי מצביעים אם כן על ייצור של מצבי קצה, מתוך אי אמון בנורמליות, בביטחון ובשקט. אבל בעוד שאצל יהושע הדגל האדום המונף על ידי האזרחים, בתנועתו היא התשוקה לשבש את החוק מתוך תקווה לכונן סדר חדש, אצל עמיחי הדגל האדום שמונף על ידי שלטון החוק הוא סימן שצריך לחפש עכשיו דלת קטנה שכתוב מעלה היציאה ודרכה אפשר יהיה לברוח מהנזקים שהחוק עלול להסב לך. יהושע ועמיחי מסמנים ביצירותיהם את הקשרים הראויים
שבין האזרח, החוק והמקום. שניהם יוצרים מקומות קטנים, מקומות של יומיום שמנותקים מהמקום הגדול שלאורו הם פועלים. במסע ערב של יתיר, האנשים חסרי סיפור גדול משום שהם מנותקים מהמקום הגדול ומהאפשרות לספר את סיפורם בקשרים מסועפים יותר כחלק ממשהו. לכן גם תשוקתם לגנוב את החוק היא התשוקה לספר את סיפורם כחלק מהמקום הגדול וכחלק מהחוק הגדול, ואפילו כחלק מהחובות של זה, מהאחריות שנדרשת ממך כאזרח לתת מעצמך, לרתם, לעזרה, להצלה, כפי שהם אכן נרתמים כשמתרחש האסון. ממעטים בדיבורים ובצעקות וממלאים את חובותיהם האנושיות בכובד ראש ומתוך משטר וסדר קפדניים. עם כל בני האדם שואפים אל החוק, כלומר החוק המודרני, לא חוק של משטר דקענים, אלא חוק המושא לתשוקה ולהזדהות עבור כל אזרח. הרי שבגניבת החוק תושבי יתיר מבקשים להזדהות עם החוק. אבל הנתק בין המקום הגדול למקום הקטן נותר בעינו, וכך גם החוק אינו מכיל אותם ולכן הוא דקני והרסני עבורם. בשיריו של עמיחי, הנתק בין המקום הגדול למקום הקטן נוצר מאימת המקום הגדול והחוק הגדול. הרצון של הריבון לספר את סיפורו תוך הרחבת האופק על ידי פעולה של כיבוש, יצירת מפות חדשות, מגילות עצמאות והחלת החוק על כל פינה ומקום, מאיימת מדי על היחיד ומביאה אותו להסתגר בפני החוק ולברוח אל המקום הקטן, אל הבית, אל האהבה, אל הגוף, ולקיים את המקום הזה תוך בריחה מתמדת. גם כאן אם כן, המקום הגדול ושלטון החוק אינם מאפשרים הזדהות ומתגלים כדכאניים עבור יחיד, משום שהם אגרסיביים מדי, הם מאיימים להשתלט לגמרי על חררותו. יצירותיהם של א' ב' יהושע ויהודה עמיחי מסמנות את הכישלון לגשר באופן הרמוני בין המקום הגדול של שלטון החוק ובין המקום הקטן והחיים הפרטיים בו. השאיפה להגיע אל החוק, להיות מוכל בו, לקיים אותו ובכך להיות חלק מהסיפור הגדול, ובאותה עת, הרצון להגשים את חירותך מבלי שהחוק ישתלט על חייך, יכיל אותך עד כדי בלעות הרסנית וינסח את חייך במשפטים שלא אתה בחרת, היא הדגל האדום שמניפים גם יהושע וגם עמיחי, ומולו הם נעים כמו שוטרים וגנבים בין תקווה וייאוש. תודה.